אני מזמין אתכם להזין לפודקאסט החדש שלנו, מפגשים עם יוצרי דרך. והיום מפגש עם שני אומנים מיוחדים, מעיין סגל ויוסי בבליקי. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם לבית בתוך ירושלים עירך לדור ודור נצח נצחים לשיר את זה פה איתך, באולפן הזה, המתוק של אורי. כאילו זה הרבה יותר כיף לי, מאשר לעשות זה בשבת בבית כנסת. וזה דבר שכדאי לברר אותו גם. לגמרי, קודם כל... אולי יש פה מיקרופון. יוסי. קודם כל יוסי נכון. בבליקי, יש מצלמה במיקרופון, זה כבר עושה את הכל אחר. זה גם, וזה... כן, כן, בדיוק, ומעיין אחותנו. יוסי בבליקי ומעיין. כן. לגמרי, לגמרי, זה... זה בדיוק, מעיין תקנה אותי לפני שנייה, ואיך אומרים נכון את הפסוק החשוב הזה, בבית אלוהים נהלך ברגש, שזה איזה מקום מסוים של להלך ברגש, זה איזה משהו של אותנטיות, של, של כנות, כן. שנדרשת, ודווקא במקומות שהם בית אלוהים, אז... אז הניסיון הכי גדול שיש, כי אלוהים הוא אל מסתתר. לפעמים אנחנו משתמשים באלוהים לעצמנו ומסתירים את החרדות שלנו. אבל זה ככה. אז כאן זה בדיוק הפוך. תוציא, תהיה כנה, ותן לאלוהים להתגלות לאט לאט. אז זה באמת עניין, כי אתה יודע, אליעזר, אני רוב השנים, עד סקרנביץ', הבית כנסת שחיבר בינינו, התפעלתי לבד. אני התפלל מגיל צעיר, מגיל שש אני מתפלל, אוקיי? ו... היה לי קשה עם התפילה בציבור. למה היה לי קשה עם התפילה בציבור? זה היה נראה לי כבד. זה היה נראה לי פשוט, במילה אחת, אין מילה, אני, אתה יודע, אני יכול לפרוט את זה בהמון פרוטות, אבל זה היה נראה לי מאוד כבד. זה היה נראה לי לא אותנטי מבחינתי, שאני לא יכול בכלל להתחבר למקום שאם אתה שומע נגיד פינק פלויד בתור צעיר, או אתה שומע את אהוד בנאי, או אתה שומע, לא משנה, ממש כל אחד עם המוזיקה שהוא אוהב, זה מאוד אותנטי. אתה באותנטיות, אתה לוקח שחטה, סליחה על זה, כן? ואתה טוב לך, אתה אף כאילו וזה. ואז אתה מגיע לבית כנסת, ויש המון אסור. המון המון אסור. ולהיות אותנטי בתוך אסור, זה לימוד. כי יש המון דברים שלא עושים בבית כנסת, אתה יודע, ועושים במופע רוק, או עושים ברחוב, או עושים בבית שלי, או עושים בזה. וזה לקח לי המון המון שנים, ועדיין אני לא שם. להגיע לאותנטיות הזאת של להיות עם החבר'ה
בבית כנסת, אוקיי, אצלנו זה באמת הביא את זה לאיזשהו מקום אחר טיפונת, ברוך השם. כן, בכנסת סקנביץ' זה באמת סטארט-אפ. לימוד גדול. בסקנביץ' יש באמת מודל. סקנביץ' זה משהו שאני גם, אני זוכר שעם כל הניסיון שלי, וגם בהודו, ואני מאוד, כל כך מזדהה איתך, גם גדלתי בבית דתי ועזבתי, ובאיזשהו מקום יש לי איזו דרישה כל הזמן לקשר האמיתי עם אלוהים ולא הקשר החברתי, ובוודאי שבכנסת הרבה פעמים יש איזה מקום שאתה בא ואומר, אוקיי, מה המטרה? זאת אומרת, אם המטרה זה כוונה, אם המטרה זה לב, אז לשם זה התכנסנו. נכון. אבל אתה רואה גם שיש הרבה התמודדויות הרבה פעמים. סקנביץ', אני, היה לי ממש גילוי בבית כנסת שלכם, בבית כנסת עם מעיין, שלנו, ממש, זה היה ממש גילוי החיבור שם, כולם משפיענים. מה לקח אותך? קודם כל, הרגשתי, אתה יודע, מיידית, אני ממש הרגשתי שם שיש שם בתוך המקום הצפוף, הקטן הזה לכאורה, יש שם את המדגם של כל החברה הישראלית, ממש ככה. אתה לא יכול לשייך את זה לשום זרם פוליטי, גם לא שום זרם דתי פוליטי. לא, אף אחד לא נכנס לאף אחד במרחב הפרטי שלו. זה סטארט-אפ. עכשיו, זה אוטומטית מביא להתמודדות כנה. אני, מה שגיליתי בסקרנביץ', שהרמרף התמודדות שלכם היא אנושית, שזה לעצמו סטארט-אפ. נכון. זה נדיר. נכון. ואז זה מאפשר להציף את המגוון, ומאפשר להציף את השוני. מה שבכנסת אמור להוות, למרות שזה עדיין דבר גלותי, אני יודעתי, אני גם ככהן מובטל, כי מבחינתי כן יש איזו תודעה כללית שאמורה ליצור התכנסות של כולם, ולא התכנסויות קבוצתיות. אז אני עדיין מרגיש שבית כנסת זה חוב... זה בדרך. ציוד שאנחנו צריכים לברר אותה כדי להשתחרר ממנה. נכון. אבל כן. אז המגוון, העובדה שיכול להיות קורה בתורה תימני, ואחריו אחד שמפלל אשכנזי, או יותר מזה. קודם כל, אני הייתי עד לתהליך שבסופו של דבר בכנסת הגיע לזה. זאת אומרת, בהתחלה זה היה רק נוסח כזה, רק נוסח כזה, פתאום זה הכי נורמלי שיש את המגוון. אבל אלה דברים חיצוניים. אני כן חושב, לא, חס חלילה, זה לא דברים חיצוניים, זה דברים שהיום אנשים נעצרים בהם, אבל היופי של הכנסת שלכם שכבר עברתם את זה בתיק. זאת אומרת, הגעתם ואז מתמודדים עם האמת. והאמת, בסופו של דבר, זה מורכבות אנושית. בסופו של דבר, זה האמת, לא מעיין. אין מה לעשות, יש בני אדם. והוא יכול להיות שעכשיו עובר עליו משהו, יכול להיות שעובר עליי משהו. בסדר, אני מחפש אותך, יש כאן מעמדות, יש כאן, או זה כבוד המקום. ואז עם כבוד המקום, יש כל הזמן איזה מקום של חיזוק משותף. הרב קרליבך ממש עשה את זה. אליעזר בשבילי, מהרגע שפגשתי אותו, ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, הדבר שתמיד הפעים אותי, זה שאתה באקסטרים. תמיד. או אתה שואף לאקסטרים. זאת אומרת, כי אתה לא פוחד... תשמע, לעשות עכשיו שיתוף פעולה עם מוזיקאי, אודי, מוסלמי, בזמנים שלנו, אנחנו ברפורמה המשפטית, אבל יש עוד כמה דברים בעולם הזה, אתה יודע, שחמים. בתקופה הזאת, שהשנים האלה, של המתח העצום הזה בין הדתות, עם אדם שהוא, אתה יודע, כמו שאתה אומר, הוא ענק בדת שלו, באמונה שלו, במקום שלו, לעשות פרויקט משותף ביחד, ולא לפחד, או שתדרכו אחד לשני על הרגליים, אתה יודע, או אפילו על הכתפיים תדרכו, לא על הרגליים. באמת. זה אומץ שאני לא, אני מאחל לעצמי למצוא. אבל אתה, יש לך זה, יש לך זה. אתה יודע, יש לך זה, כי מעיין... אני אומר לי מחר לעשות משהו עם מישהו בג'נין, הייתי מת לעשות. אבל אני אומר לך, מקודם אתה אמרת, ואני למדתי ממך, אתה יודע, אני יודע, אנחנו עוד גם נדבר על גבריאל בלחסן, שהוא, אני יודע שהוא קיבל ממך המון, ואני קיבלתי ממנו המון. ותמיד עניין אותי גם להעמיק איתך בזה, ומעיין עכשיו תתן באמת את ההקדמה, וכדי שנדע על כמה, אני רוצה, הדרך המוזיקלית שלך היא כל כך, כל כך, כל כך עשירה, ואני כן רוצה רגע, לפני שמעיין תיכנס, רגע לגעת במה שאנחנו אמרנו מקודם, אפילו עכשיו בתקופה הכי קיצונית שיש, שזה מתבטא גם בכנסת, אבל דווקא אלה המקומות שעכשיו אין מקום לזיופים. צריך לדעת להקשיב עד הסוף ולשיר ביחד. וזה בדיוק העניין. כי כשאתה שר ביחד, זה לא עניין של קול יפה או לא. זה העניין של ההרמוניה או דיסהרמוניה. אם אני מנסה לשמוע אותך יותר ויותר, ועם זה להתמזג, או אני בסופו של דבר נעצר באיזה מקום, ואני אומר, או אני או אתה. וזה מקום שאפשר בסופו של דבר לעשות איתו, אבל מאבדים בו את ההשראה. אז אני אחרי שאני, אני לא אתן להפסיק את מעיין יותר, אבל אחרי שמעיין תעשה את מה שהיא רוצה להגיד, אני, יש פה נושא שאתה פתחת בעבורי, וזה אורתודוקסיה מול אהבה. וזה וחד נושא, נושא חיינו. איפה, אתה דתי, אורתודוקס, במהות שלך, לא בחיים היום-יום שלך. אתה לא מסתיר את זה, אתה שם.
ופורץ דרך במקומות שבהם לא ראיתי אורתודוקסיה עושה את זה. וזה נושא שיש, הוא בנפשנו, הוא בחיינו. נקראתם בהתחלה השמאל הדתי והקיצוני. השמאל הדתי הקיצוני, כן. פרט תסבר ונמק. למה קראנו את השמאל הדתי הקיצוני? כן. חיפשנו את שלושת הדברים הכי בהוטים. כאילו, אמרנו כאילו, מה הדברים כרגע בתל אביב שהם הכי קשים להגיד אני ה. אז אמרנו, אני שמאל זה קשה מאוד, כי וואלה, כבוגד ימניה. באייטיז זה היה קשה? כל הזמן היה קשה. עוד יותר קשה היה להגיד אני דתי. באת מכוחות האופל. זה עדיין קשה. לא, פחות, הרבה פחות. אבל היית מאוד. דתי אז? בטח. בארון. טוב, אבל אתה יודע, אז אתה עונה עכשיו, אז אתה כבר ענית עכשיו על הנושא של, הקודם. כי באורתודוקסיה, בסופו של דבר, אם היא פוליטית, אז היא מתנגשת עם אהבה. ואם היא אמיתית, אז היא לא דת בכלל, היא בוא נקרא לזה ככה, היא רפרנס של מודל אנושי של איך להתנהל בעולם הזה. אז זה רק אהבה. גם אתה אומר שבחר בנו, זה לא עכשיו יותר מאחר. בחר בנו באהבה. כמו שאני בחרתי בילד שלי. לא אהבתך כמוך. כמו שאני הילד שלי, הוא הילד שלי. כן, בדיוק, בדיוק. אהבה זה אחד. והילד שלך, הילד שלך. אהבה זה כל אחד נבחר לאהבה. זאת אומרת, אם בן אדם הוא לא נבחר לאהוב, אז הוא לא ירגיש אהוב. יש, אנחנו מקשיבים למוזיקה כשאנחנו בכל מיני מצבים. כשמוזיקאי באמת, הוא אומר את מה שאתה מרגיש, אתה אומר, איך הוא יודע על זה? כל אחד, אבל הוא לא יודע, אני מכילה. אני יכול לזה, אני חושב, שקודם כל, אני מאוד, אני מושפע גם מגבריאל, נכון, כי הוא נגע בסוג של תחתיות, שאני גם מרגיש שהם הקדימו את הכלים שלנו אפילו להתמודד. זאת אומרת, אני יכול לשמוע שני שירים, וממש, זאת אומרת, אם אני שומע קצת יותר, זאת אומרת, אני צריך רגע, רגע, אוקיי? כי זהו כל כך אמיתי, זה כל כך וידוי. כדי להבין מה המרכיבים בכלל שאנחנו צריכים להתמודד, אתה צריך קודם כל כנות, שאנשים יבינו כזאת כנות עם מה המציאות באמת מתמודדת. וזה גבריאל, אני רואה אותו כנביא במקום הזה. פה היה התקדמות של המציאות, פריצה למציאות, שהיא פריצה שבלעדיה אי אפשר לזוז. נכון. אי אפשר לחיות. זהו, בוא נעשה שיר. נכון. וזה דרך אגב, בוא נעשה את השיר הזה של גבריאל, ואני חושב שהאמת הזאת היא, גבריאל בלחסן. עד כאן. כן, גבריאל בלחסן, אח שלנו. גבריאל, נשמה, אם אתה שומע את זה. היום, אגב, זה הילולה של רבי מאיר בעל הנס. נכון. גם. אז גבריאל, אחינו יקר, אם אתה שומע את זה, תודה רבה. ואוהבים אותך ומנגנים לך פה שיר. תפילה צעד 11. עשה אותי כלי לשלוותך, במקום שבו מקננת שנאה, תן לי זרוע אהבה. ובמקום שבו יש אלבון, תן סליחה. במקום שבו סכסוך, תן אחדות. במקום שבו טעות, תן אמת. עברנו את המבחן? עברנו. אוקיי, תודה רבה. גבריאל! יפה מאוד. כן, כזה ביצוע של השיר הזה עוד לא היה. מה זה? בסדר, בסדר, בסדר. אין כמו ביצועים. נכון. ככה. מעיין, את יש לך איזה מקום מסוים שאני מרגיש שבאיזשהו מקום את, האלוהים נתן לך כזאת גאונות פסיכית, ואני ממש מרגיש שאת שיקוף של המציאות. כי זה שאנשים מפספסים, היום אנשים זה עוול אחד, אבל הם מפספסים את עצמם. ובטח, אחותינו, אנחנו, אז בוא, אז אני צריך לשאול אותך כאן שאלות, אוקיי? כן. בסדר? שאלה. אוקיי? לא. בסדר? אז אני רוצה לשאול אותך ככה. מה אתה רוצה לשאול אותי? אוקיי? איך את נותנת את המתנה שלך לעולם, נשמה עד הסוף? תשמע, אני לא יודעת. באמת שלא. אני אגיד לך משהו אחד,
כי יש ויכוח, קודם כל יש מחלוקת תנאים, מה שנקרא, מה זאת המתנה הזאת? כל אחד אומר שזה משהו אחר. אני בכלל מרגישה שזה דברים אחרים. לגמרי, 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 לא... אני אגיד משהו, נזכרתי קודם... מה זה הדברים האחרים האלה? זה הסוף של הסרט, ככה זה נראה. מה? זה. ככה זה נגמר. כמו, מי, מה נגמר כבר סוף של הסרט? גילו לי את הסוף של הסרט. מה הסוף של הסרט, אחותינו? כולנו נכים ונמות. זה הסוף. אה, יפה, הבנתי. זה הסוף. אין סוף אחר. זה שבטעות הדביקו לי אותו להתחלה, כי אני לא יודעת, אני לא יודעת מי נרדם על המקלדת שם, כן? אבל זה לא... זה מתקשר לכל מה שדיברנו, וגם לגבריאל, כי אני אגיד לך מה. כשאני הקשבתי לגבריאל, אתה יכולת לדעת ב-100% שהבן אדם לא חרטטן. אם הוא בדיכאון והוא רוצה למות, אתה ידעת שהבן אדם הזה ניסה להתאבד. אתה ידעת את זה. אתה לא... אפשר לזייף את זה. אפשר לזייף את הקפסולה השחורה הזאת שהוא גר בה. אני לא יודעת איך להסביר את זה. בגלל זה גם כל כך קשה לשמוע אלבומים של גבריאל ברצף. כי זה נורא נורא מכניס אותך ל... למורד גבריאל כזה. זה כמו באטלנטיס, אתה גר מתחת למים. ממש. ובמובן מסוים, תראה, כשאתה יודע את הסוף של הסרט, אתה יודע איך הוא נגמר, אז אי אפשר להפתיע אותך יותר מדי. כאילו, אוקיי.